כל מה שבן אדם צריך כדי להיות מאושר. אז איך בעצם הכל השתבש? הרופאים קראו לזה התקף חרדה. What do you want me to do for you? אני קראתי לזה התגלות. פוביה הקטנה שלי הובילה אותי לאידיליה. דניאלה, אני לא יכול לצאת מהבית. אין לי בעיה עם זה. אבל הבית החליט למכור את הנכס. אתה צריך לפנות את הדירה. אני לא יוצא מהדירה הזאת. When you've been alone for too long, nothing feels real anymore. I want you to admit you don't exist. You're lonely, baby. Do it! אני לא יכול לעזוב שתירה הזאת. למה אתה עושה לי את זה? תצא החוץ. שכח ממנה, תבטיח לי. There can be only one, Grumps. תעצום עיניים ותנשום עמוק. אנחנו יוצאים לטייל.